שלום לכם. הגענו לסוף של פתרון בעיית החלוקות, אבל מכיוון שזו הייתה ההוכחה הארוכה והמורכבת ביותר שלנו בקורס, אני רוצה שנעצור רגע ונסתכל עליה ממעוף הציפור. ראשית, מה בדיוק ניסינו להוכיח? אני הגדרתי את פונקציית החלוקה Pn בתור הפונקציה שלכל n טבעי מחזירה את מספר החלוקות שלו, כלומר מספר הדרכים לכתוב אותו בתור סכום של טבעיים חיוביים בלי חשיבות לסדר. עבור ערכים שליליים הגדרתי את הפונקציה להחזיר 0, ועבור n שווה 0 הגדרתי אותה להחזיר 1. אין לנו נוסחה סגורה יפה עבור הפונקציה הזו. גם אין לנו נוסחת נסיגה עבורה שהולכת רק מספר צעדים קבוע אחורה. אבל כן יש לנו נוסחת נסיגה שהיא עדיין יפהפייה ומועילה, ואת נוסחת הנסיגה הזו באתי להוכיח כאן. הנוסחה אמרה לנו לחשב את Pn בתור סכום של פלוס או מינוס של ערכים של P שמקבלים כשחוזרים אחורה עד שמגיעים לערכים של P על מספרים שליליים שהם כולם 0. מספרי הצעדים שחוזרים אחורה הם מה שקראתי לו מספרים מחומשים מוכללים. אלו מספרים מהצורה K כפול 3K פחות 1 חלקי 2, כך ש-K מספר שלם שונה מ-0. אם K אי זוגי, אז מחברים את הערך של P שהלכנו אחורה כמספר הצעדים הזה עבורו, ואם K זוגי, מחסרים את הערך הזה. ההוכחה עצמה התבססה בשלב הראשון על פונקציות יוצרות. קודם כל לקחתי את הפונקציה היוצרת של פונקציית החלוקה, והראיתי בעזרת העלולים אלגבריים שאפשר לכתוב אותה בתור 1 חלקי מכפלה אינסופית של ביטויים מהצורה 1 פחות x בחזקת k. הצעד הבא היה להסתכל על מה שמקבלים כשפותחים את המכפלה האינסופית הזו. מקבלים סכום אינסופי שבו המקדם של x בחזקת n שווה למספר החלוקות הזוגיות של n פחות מספר החלוקות האי זוגיות שלו. הצעד הבא היה לנסות להבין מה הקשר בין מספר החלוקות הזוגיות והאי זוגיות של מספר. זה הפך למשפט בפני עצמו בקומבינטוריקה שנקרא משפט המספרים המחומשים, והוכחתי עם כלי גרפי שנקרא טבלאות יאנג. המסקנה של המשפט בסופו של דבר הייתה שהמקדם an הזה שווה 0 ברוב המקרים, אבל אם n הוא מספר מחומש שיתקבל מ-k זוגי אז הוא 1, ואם n הוא מספר מחומש שיתקבל מ-k אי זוגי אז הוא מינוס 1. את התוצאה הזו אפשר לקחת ולהכניס לתוך הביטוי של המכפלה שמצאנו קודם, ואת זה להשתיל מחדש בביטוי של הפונקציה היוצרת שממנו התחלנו. כדי לסיים את ההוכחה, אנחנו נעזרים במה שידוע לנו, על האופן שבו אפשר לחלץ נוסחת נסיגה מתוך פונקציה יוצרת רציונלית. באופן כללי, אם הפונקציה היוצרת היא מהצורה 1 חלקי 1 פחות c1x פחות c2x בריבוע וכן הלאה, אז נוסחת הנסיגה היא מהצורה an שווה c1 כפול an פחות 1 ועוד c2 כפול an פחות 2 וכן הלאה. שימו לב להתהפכות של הסימן של המקדמים כשעוברים מהפונקציה היוצרת אל נוסחת הנסיגה. במקרה שלנו אפשר להביא את נוסחת הנסיגה לצורה עם המינוסים במכנה על ידי כפל כל הסכום במינוס 1 פעמיים. מה שאומר שעכשיו בפנים יש לנו 1 מינוס הכל, והמינוס 1 הוא בחזקת k ועוד 1 ולא k. ועכשיו הפונקציה היוצרת הזו נותנת לנו מיידית את נוסחת הנסיגה שרצינו. כאן מסתיימת ההוכחה. עכשיו אני רוצה לעבור לרגע לנימה אישית משהו. זה היה מגניב! אני מאוד אוהב את ההוכחה הזו. כן, היא קשה וטכנית, אבל היא גם מתגמלת. אנחנו מגלים יש מאין, נוסחה די מרהיבה, באופן שנראה כמו קסם, אבל כל חלק שלו בנפרד הוא הגיוני, אפילו לא כזה נורא להוכחה. אני ממש אוהב את התוצאה הזו, ולכן בחרתי לסיים איתה את הקורס. מקווה שהצלחתי לגרום גם לכם לאהוב אותה. להתראות.